תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. משפחת גרשון היקרים, שהשם יתברך שלח להם ברכה והצלחה בכל משלח ידיהם בעזרת השם, ויזכה אותם לגדל את כל צאצאיהם בקדושה ובטהרה בעזרת השם, ויזכו אותם הילדים לנחת ולשמחה ולאושר כל הימים, אמן ואמן. בוא שב ידידי, בוא. אנחנו בימים לא פשוטים כאלה שהכריזו עלינו כבר לפני כ-200 ימים, אני חושב, מלחמה כלל דרום, מזרח, צפון, ממש כל ארצות המערב, המזרח והמערב חמות עלינו מכל הכיוונים. הצלחנו גם להרגיז את האיראנים עם מחשימם, את חמינאי ואת קוזאי ואת כולם שם, השתבח שמו לעד, בכל מילי דמיטב של הרוגז. וזה מצד אחד אני מסתכל על זה וזה טוב. למה? כי זה מבשר על הגאולה שעומדת לבוא, והיא ממש ממש היא בפתח בעזרת השם. וגם בעזרת השם שהשם יתברך יקיים את הפסוק אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע, שהוא עוד מעט יופיע להתנקם בכל מי שהיה ועשה רע לעם ישראל במשך כל השנים, ושזה יתגלה במהרה בימינו, אמן ואמן. אני שמעתי לא מעט אנשים בימים האחרונים שככה אומרים שהם צריכים שמירה, שהם רוצים שמירה, שהם מחפשים שמירה מלמעלה, שהם מפחדים, ובמיוחד בימים האחרונים שהתקשורת הצליחה להלחיץ ולהרתיע ולהכניס שוב את החרדות לשני שליש, אם לא לכל המדינה כולה, עם כל מיני איומים כאלה או עוד דברים, בוא נגיד ככה, שזה ממש הכניס את רוב המדינה לפחד. ואמרתי, איפה כתוב את המילה שמירה בתורה? למה הדבר הזה של שמירה הוא כזה דבר שהוא חשוב? וגם אנחנו ממש בעיצומו של תחילת הקיץ, לצענו, ואני אומר את זה בלא מעט מהשיעורים, שלצערנו הרב, משנה לשנה הדברים נראים לא טוב. ולמה אני אומר לא טוב? אלא במובן הזה ש אני לא רוצה להשתמש במילים שהן לא נכונות, אבל יש כאלה שאיבדו את הטעם הטוב לגמרי. ואני חושב שגם במקומות הממשלתיים, לא במקומות הממשלתיים, גם במוסדות הפרטיים, אתה רואה שחלק מהדברים של החוסר צניעות איבדו את הטעם הטוב. יש דברים שאתה כבר, אתה מבין שזה כבר לא יכול לחזור ולהיות כמו פעם. זאת אומרת שהדבר הזה, אני אגיד את זה במילה עוד יותר עדינה, הוא חצה כל דרך מוסרי בדור שלנו. ותאמינו או לא, אני לא בא לדבר על דת בכלל. זה לא עניין של דת אפילו. אלא אני אומר את זה לבני אדם ששנים על גבי שנים, יכול להיות שלא הולך להם כמעט כלום בכל החיים, או אם הולך להם, הולך להם דבר שהוא קשה מאוד. אפילו אנשים ששמים צדקות, אפילו כאלה שמתפעלים מהקדוש ברוך הוא ולא הולך להם, לפעמים גם עושים זיכוי הרבים, שזה ענק, שזה מעלה שהיא גדולה ועצומה, שבן אדם שהוא בא ומזכה את הרבים, והוא רוצה כל אדם שיהיה לו גם גשמיות טובה, גם כסף, גם פרנסה, גם בית טוב. אבל אומרים חז"ל, איך בן אדם יכול להגיע לדבר הזה שיהיה לו הכל מכמעט מהכל? מזה שהוא שומר על עצמו, על הקדושה שלו, ובמיוחד בשמירה על העיניים שלו. מי ששומר על העיניים שלו, אומרים חז"ל, אומר הזוהר הקדוש, זוכה לכל הטובות שכתובות בתורה הקדושה. אני אגיד לכם למה הכנתי את השיעור הזה, אבל אני אתחיל ממשהו ישן, מלפני כמעט שנתיים, שזה היה בערב שבת, אני לא אשכח את השיחה הזאת, שמישהו התקשר אליי וביקש ממני, אם אני יכול לחזק אותו בשמירת העיניים. בוא נגיד שזה אחד הטלפונים הכי נדירים, כי בדרך כלל אנשים לא מתקשרים לדברים כאלה. אז שאלתי אותו למה? אז הוא אמר לי שהוא רואה ב-75 עד 80% מהעיניים, הוא לא רואה, הוא רואה רק 20%.
הוא אומר, גם ב-20% האלה, אני רוצה להתחזק, לא ליפול בעיניים. תגיד לי, הרב, מה אני צריך לעשות? זאת אומרת, הוא עיוור, והוא רואה 10% בעין הזאת, 10% בעין השנייה, והוא בקושי רואה. אני כל כך השתוממתי מהשאלה הזאת, שאני אמרתי, וואי, בן אדם לא רואה, רוצה לשמור על העיניים שלו. איפה אנחנו בכל הסיפור הזה, שרואים ברוך השם 100%? בן אדם שבקושי רואה, הוא אומר לי, שמע, אני רוצה להתחזק בזה אפילו עוד יותר. אני אפילו מצליח באיזשהו מקום לבוא חד ושלום וליפול. וכבר אמר השם יתברך, גם בגמרא זה כתוב, מסכת סנהדרין כתוב, אלוהים של אלו, הקדוש ברוך הוא שונא זימהו. אם יש דבר שכתוב שהקדוש ברוך הוא שונא, זה כמה פעמים הוא כותב את זה בפעמים אחדות בכל התורה, אבל מה שהשם יתברך הוא שונא זה זימה. דברים שיש בהם חוסר צניעות, והתורה מלאה, מלאה, מלאה בדברים האלה. אני אתן לכם סתם דוגמה. לפעמים אחרי השיעורים, בוא נגיד ככה שלא ברוב הפעמים, אבל יש שיעורים שבאות אליי בסוף השיעור כמה נשים, אולי זה לפעמים שתיים, לפעמים אחת, ושואלות אותי כל מיני שאלות, עצות ודברים כאלה, מה לעשות, איך להתקדם. אני רוצה לספר לכם שלפני שנתיים ומשהו, מישהי באה אליי בשיעור בחולון, ואני אגיד לכם אפילו את מה שהיא אמרה לי. היא אמרה לי, כבוד הרב, עשתה לי כזה, כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא מת עליי, שרוף עליי, ככה היא אומרת לי. אני יודעת איזה רבנו, עזוב, עזוב, לא צריך להיות צדיקה, לא צריך להתחזק, לא צריך צניעות, הכל טוב, תאמין לי, נושא מצוות יותר מכל רבנית שיש. ככה היא אומרת לי, ככה היא אמרה לי. אמרתי לה, אשרייך, אשרייך, אשר חלקך. אז יש גם כאלה שבאות ואומרות, ואין בעיה, אני בא ואני, אין בעיה עם זה. אני מקבל את זה גם. אבל בסוף אחד מהשיעורים שלפני איזה, גם איזה שנה ומשהו אני חושב שזה היה, אני לא זוכר את זה בדיוק, בא לאיזה מישהי ואמרה לי, וואלה הרב, זה לך דיברת, מה זה יפה? אמרת לי דברים שאמרת לכולם, אבל דברים שנוגעים אליי באופן אישי, דיברתי שם בשיעור הזה על מידת הקינה, אני זוכר. ואז היא אמרה, תדע לך שלא הולך לי בחיים בכלל. אמרתי לה, מה זאת אומרת? אמרתי לי, תקשיב, אני כל קשה אצלי, הזיווג, הפרנסה, הכל על הפנים אצלי, הכל לא הולך לי. אמרתי לה, תראי, אני יכול רגע לשאול אותך איזה שאלה, לא שאני מבין כזה גדול בזה. אמרתי לה, תגידי לי, יש לך אינסטגרם? אומרת לי, יש לי. אמרתי לה, אני יכול לשאול אותך שאלה קצת אישית? אומרת לי, כן. כמה עוקבים יש לך? אמרה לי, האמת שלא הרבה. אמרתי לה, ומה זה לא הרבה? אומרת לי, יש לי 22,000 עוקבים. נכון לשנת תשפ"ב, כן? לפני שנתיים. אמרתי לה, אז אין לך בעיה, את יכולה ללכת. היא אומרת לי, מה? אמרתי לה, כן, מה? אני לא מבין מה הבעיה. את יכולה ללכת, הכל בסדר, אין עליך. כאילו, היא באה אליי ורצה להגיד לי שיש עליה עין הרע. אמרתי לה, אין לך עין הרע, הכל בסדר. מה? היא אומרת לי, מה? אתה בטוח הרע? אמרתי לה, בטח. אין עליך עין הרע אחת, אין לך עין הרע. יש עליך 22,000 עיניים. אתם יודעים, אני אומר לכם, כואב לי. כואב לי, שלא תחשבו, אני עושה את זה בדרך של צחוק, בדרך של הוואי, אבל שתבינו. שאישה חס ושלום, חס ושלום, מוכרת את הגוף שלה בשביל לייקים, בשביל תמונות, בשביל תגובות, בשביל וואו, בשביל יו, בשביל ווי. תדעו לכם, אין כללה יותר גדולה מזאת. כי כל העיניים שבעולם עליה, כל העיניים של החיים עליה. אבל מה היא רוצה? שמירה. היא רוצה ברכה. אז מה היא הולכת? מתקשרת, יש איזה, עכשיו איזה קמיה, קמיה חדש שמסתובב, קמיה על פי סודות הקבלה. אז היא מתקשרת, היא משלמת 180 שקל כפול 12 חודשים, זה 2,000 שקל רבנו, 2,000 שקל היא משלמת לשמירה. והיא הולכת ועושה צדקות, והפרשות חלה, ונרות, ושמנים, ורבנים מברכים אותה, וכולם מברכים אותה. אבל היא לא מבינה שהיא לא שומרת על עצמה. היא לא שומרת על עצמה, היא מביאה את כל הדברים על מי? על עצמה. ומה אנחנו מחפשים הכי הרבה בימים האלה? שמירה. אני רוצה שמירה. איך בדבר הראשון שבן אדם צריך לעשות? קודם כל תשמור על עצמך. אתה רוצה שהשם ישמור עליך? תשמרו על עצמכם. אל תעלו דברים שלא צריכים להעלות אותם. אני בהמשך השיעור, אני אגע בעוד כמה דברים כאלה, תאמין לי. תרשה לי רגע, אני אקח לגימה ברשותך. אני אגלה לכם סוד.
אף סגולה לא תעבוד בעולם אם אין שמירת צניעות. שמעתם? אין דבר כזה בחיים. סגולות מפה ועד שער המשך. אף סגולה בעולם לא תוכל לעבוד על בן אדם אם הוא לא שומר או שומרת על הצניעות שלה. יש גם צניעות לגברים, תכף גם על זה אנחנו נדבר. אבל הגמרא אומרת, רבי יהושע בן חנניה אומר, במסכת עירובין, פעם אחת הייתי מהלך בדרך וראיתי איזה תינוק, תינוק זה ילד קטן. שאלתי אותו, באיזו דרך נלך לעיר? אמר לי, ישנם שני דרכים, האחת קצרה ואחת ארוכה. השנייה ארוכה וקצרה, והראשונה קצרה וארוכה. והלכתי בקצרה ובארוכה, כיוון שהגעתי לעיר, ראיתי שמגיפים אותה גינות ופרדסים, ואי אפשר להיכנס לעיר. לאיזה דרך הלכתי? לקצרה. חזרתי לאחורי, אמרתי לו, בני, אמרת לי שזו דרך הקצרה. אמרתי לו, ולא הוספתי לך שיש עוד דרך ארוכה? היום אנשים מחפשים קיצורי דרך. אני רוצה קיצורי דרך. לא מבין שהדרך הארוכה היא בסוף הדרך הקצרה. והדרך הקצרה היא הדרך הארוכה. הרב, אולי נשנה את השם? מה אתה אומר? לא, למה? למה לשנות את השם? תשני את המעשים. אל תשני את השם. תשני את המעשים שלך. לא, אולי... אולי נלך לאיזה צדקה, אני אתן כמה צדקות, אני אתן כמה... לא, למה? לא, השם לא רוצה כסף. השם רוצה שבן אדם ישנה את המעשים שלו. הקדוש ברוך הוא אמר, לי הכסף ולי הזהב נאום השם. לי הכסף. הקדוש ברוך הוא לא רוצה כסף. הקדוש ברוך הוא רוצה שבן אדם ישנה את המעשים שלו. הגמרא אומרת, במסכת סנהדרין, דף עיני, אמר רב יהודה, אמר רב, מעשה באדם אחד שנתן עיניו באישה אחת. הגמרא אומרת, ואלה ליבו תינה. אומרת הגמרא, אומרים המפרשים שהוא נהיה חולה מרוב שהוא רצה אותה. חלק מהמפרשים אומרים שהייתה אשת איש, חלק מהמפרשים אומרים שהייתה, גם הגמרא אומרת את זה, שהייתה פנויה. אומרת הגמרא שבאו לרופאים. למה באו לרופאים? כי הוא עמד למות מרוב שהוא אהב אותה. באו הרופאים אמרו, טוב, אז תנו לו שיהיה איתה, ואז הוא יחיה. אמרו הרבנים, אמרו החכמים, ימות ולא יהיה איתה. טוב, אז רק שתעמוד לפניו, שלא ייגע בה. שהוא רק יסתכל עליה, שלא יעשה כלום. ימות ולא תעמוד לפניו. טוב, אולי יהיה קיר, הוא יהיה בצד אחד, היא תדבר איתו מהצד השני, בוואטסאפ. ימות ולא ידבר איתה. אומרת הגמרא שאחד אמר שהייתה אשת איש ואחד אמר שהייתה פנויה. בישלמה למי שאמר שהייתה אשת איש, אסור. מה פתאום, אשת איש? או. ואישה פנויה, מה היא כולה, היא וזה מותר? אמר רב פאפה, לא, משום פגם המשפחה אסור. ואמר דרב איקה אמר, רב אחה אמר, כדי שלא יהיו בני ישראל כשמם פרוצות. הגמרא פה אומרת, תקשיבו טוב מה הגמרא אומרת. בן אדם שאפילו עומד למות לא ייגע באישה. אבל הרופאים אומרים שהוא עומד למות, זה פיקוח נפש. לא. מי אמר שבנות ישראל זה הפקר? מי אמר שמותר לגעת ככה באיזה אישה? אבל אומרים חז"ל, הוא עומד למות. לא. ממש לא. בנות ישראל זה לא הפקר. ואני אגיד לכם למה אני אומר לכם את זה. כי בעוונות הרבים, היה לי איזה שיחה לפני איזה שנתיים, אפילו יותר, 4 שנים אולי זה היה. עם אחד החברים הטובים שלי, ושאלתי אותו שאלה כזאת, תראה, אני אומר לו, אתה הולך עם אשתך לים, נכון? אומר לי, כן. מפריע לך שהולכת עם מגד ים? אומר לי, לא. אז בוא נניח, שעכשיו אתה עושה מסיבה בבית, 70 אנשים, משפחה קרובה רק, בסדר? רק משפחה קרובה. והיא תצא עם ההוגה ביד, כמו שהיא הולכת לים, עם הלבוש הזה. אומר לי, למה רבנו, השתגעת? מה קורה לך? מה, אתה משוגע? אמרתי לו, למה, מה קרה? אמרתי לו, זה משפחה, כולה 70 אנשים, מה הבעיה בזה? אמר לי, מה קרה לך? אתה משוגע, יראו את אשתי ככה? אמרתי לו, תשמע, מה ישמעו האוזניים שלך, מה הפה שלך אומר? 70 אנשים, משפחה קרובה, אתה לא מסכים. אבל 5,000 חולי נפש בים, אתה מסכים? אבל שיראו את אשתך 10,000, 20,000 אנשים בטיקטוק, בפייסבוק, באינסטגרם, ככה, אתה מסכים. ממתי בנות ישראל נהיו הפקר? לעולם לא, אין דבר כזה. אומרת התורה, ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך. אישה שרוצה שבית המלך הקדוש ברוך הוא ישמע אותה, תתלבשי. ותלבש אסתר מלכות. כתוב על מרדכי, ויבוא עד לפני שער המלך.
כי אין לבוא לשער המלך בלבוש של סק. רוצים ממני הרבה סגולות, רוצים ממני הרבה... איך אני אגיד? זה לא ממני כל הבקשות, אבל עצות ותושיות, אני אומר לאישה, אין לך הרבה מה לעשות בכל התורה. אין הרבה מה לעשות. עוז והדר, לבושה. כתוב, אישה, מקום שלה, איפה? בגן עדן. רק מה צריכה להיות? לבושה. לא, הרב, אני צדיקה, אני גם יכולה לגלול. אין דבר כזה. פה בארץ יש קרים, יש טיקים, אפשר לעשות מה שאתה רוצה, לעבוד על מי, את יכולה לעבוד על מי שאת רוצה. בשמיים הכל אמת, הכל גלוי. אצל השם יתברך, הכל גלוי. עוז והדר, לבושה. ומה היא תעשה? ותצחק ליום אחרון. אישה שהיא, בסוף היא תתלבש בצניעות, היא לא תשים על אף אחד. על אף אחד! לא, אבל הרב יצחקו עליי, נו שכולם יצחקו עליי, השם שמח, זה הכי חשוב. דעת למה? כשאתה עולה לבית דין של מעלה, רק הקדוש ברוך הוא איתך. אין אף אחד איתך. לא החברות, לא השכנות, לא העוקבים, לא אף אחד. רק הקדוש ברוך הוא. רוצים שמירה, רוצים הרבה שיהיה להם הרבה נחת רוח ונפש, אבל לא, אומרת התורה, עוז והדר לבושה. יודע למה? אני אומר את זה להרבה אנשים. כל כבודה של בת מלך, כל כבודה של בת מלך, מה זה? פנימה. ממשבצות זהב לבושה. אומר דוד המלך, כל הכבוד של האישה של הבת מלך הזאת, זה שאף אחד לא יכול לגעת בה. זה שאף אחד לא יכול לראות אותה. זה שאף אחד לא יכול להגיד, אתה יודע, אם זאתי, זאתי הייתי איתה. לא, למה? למה אני אומר לכם את זה? שמעתי את השיחה לפני איזה כמה ימים, חבר טוב, חבר שלו, הוא סיפר לו והתגלגל ככה לאוזניים שלי. יושבים כמה חברים. מה הוא אומר לו? חוץ מכבודכם, סליחה שאני אומר לכם את זה ככה, אבל זו האמת, זה ככה הוא אמר לי את זה. אתה ראית איזה סחורה הבאתי? מה זה סחורה? ראית מה איזה... זה? מה זה? מה זה אישה? זה סחורה? זה עגבניה בשוק? מה זה סחורה? אני אמרתי את זה למאות נשים, בעשרות שיעורים שלי. אם הייתם יודעים מה עובר בתוך ראש של גבר, הייתם מתאבדות. אני לא צוחק. אם אישה הייתה יודעת מה עובר בתוך ראש של גבר שהוא מסתכל עליה, אישה היא כולה פנימה, אישה היא כולה רגש, אישה היא כולה אהבה, אישה היא כולה חמלה, אישה היא כולה טוב. איפה? בפנים. פנימה. אבל בחוץ, גבר הוא חיצוני. אישה היא פנימית. אם אישה הייתה יודעת מה גבר היה חושב, היא הייתה עושה לעצמה משהו. מה זה באמת מה שהוא חושב עליי? מה זה באמת מה ש... כן. אתם יודעים למה? כי זה מה שאישה לפעמים, זה מה שהיא מציגה. שוק בשר. סליחה שאני אומר לכם את זה. סליחה שאני אומר לכם את זה ככה. סליחה שזו האמת היום. ואני אומר לכם את זה ממש בפתיחה של הקיץ. מי שרוצה שמירה על עצמה, שיצטנע. מי שרוצה על עצמה ועל המשפחה שלה שמירה, שמור על הכבוד שלה. שתשמור על הכבוד שלה. כי בזה שהיא חושפת את עצמה, היא מביאה את הדברים הכי רעים על עצמה. אומרת התורה, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. כתוב את זה בפרשת כי תבוא. תדעו לכם שכל המחלות נפש היום שאתם רואים, חרדות, אנשים נכנסים לזה, הכל מהמראה עיניים. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. כל הדברים האלה שקורים לנו היום בעוונות הרבים, זה דברים בגלל שלא שמרו על הקדושה. אישה פעם הייתה מוכנה לזרוק את עצמה לכבשן האש. לכבשן האש, שמישהו לא יראה אותי חס ושלום שאני לא בצניעות. או לא, לפני 3-4 דורות, בשואה, אישה הייתה אומרים לה, או שאת מורידה את הכיסוי ראש, עוד שאת קבלת איזה כדור לראש. תראו בי. תראו בי, אני לא מורידה את הכיסוי, אין דבר כזה. רק פה, שעלינו למדינה הזאת, שכתוב בה להיות עם חופשי, בארצנו, מרשים לעצמם את הכל. להוריד וזה, ואחרי זה גם לא מבינים למה מתגרשים אחרי שנתיים, שנה וחצי, שבועיים שמעתי כבר, 3 שבועות, יש לי חברים שאני... בוא נגיד ש... אני לא רוצה ככה להגיד, אבל כמה אנשים אנחנו מכירים שאיבדו את הטעם בזוגיות? איבדו את הטעם! למה? לא שומרים על הקדושה. אתם יודעים מה זה? ללכת לאיזה מקום? אתה רואה מה שבעלה רואה? אתה רואה את מה שרק בעלה רואה. איבדו את הדבר הזה כבר היום. איבדו את הקדושה, איבדו את הציבור. אני אומר לכם את זה בכוונה פה ועכשיו, לפני שמתחיל הקיץ הזה. לשמור על הקדושה. אף אחד
ואף אחת לא שווה שתמכור את עצמה בשביל לייקים, בשביל קצת תשומת לב, למכור את, את מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, זה רק בעלך צריך לראות את זה. אף אחד אחר לא. זה מה שמביא שמירה על הבן אדם. זה מה שמביא קדושה על הבן אדם. זה מה שמביא את הברכה הכי גדולה על כל בן אדם. הצניעות והקדושה זה השמירה הכי טובה של הבית. אתם יודעים, אני יודע שיש פה כמה זוגות צעירים. ואני רוצה להגיד על זה איזה מילה או שתיים. יש מצווה ביהדות שהיא מצווה אולי הכי גדולה והכי חמורה מהכל. שגבר ואישה נכנסים ליום הכי גדול שלהם של החופה, ליום המקודש, הרב המקדש, הוא בא או לחתן או לכלה, אומר לה, תביא לי אישור. אישור של מה? תביא לי אישור. אישור של מי? של הבלנית. איפה היית? שהיית במקווה. הוא לא אומר לה, תביא לי אישור שאת שומרת שבת, תביא לי אישור שאת אוכלת כשר, תביא לי אישור שאיפה היית? במקווה. מה זה מקווה? זה בעזרת השם, אתה תגדל, אתה תדע. תביא לי אישור שהיית במקווה. למה? אומרים חז"ל, תדעו לכם, אישה לא תשמור שבת, לא מגרשים אותה על זה. אישה לא תשמור צניעות, לא מגרשים אותה על זה. אישה אומרת לבעלה, אני לא הולכת למקווה, מתגרשים. מה באים הרבנים מנסים לשכנע אותה, רואים שאין עם מי לדבר, מתגרשים. למה? למה ככה? אומרת התורה, זה המצווה הכי גדולה בכל היהדות. מצווה טהרת המשפחה. יותר חשוב מכל המצוות שיש. פעם באו לרב אלישיב, והיה בעל תשובה אחד שהוא מתחזק ואשתו לא רוצה לשמור כלום. לא, הרב, אשתי מוכן לשמור רק מצווה אחת, או שבת או מקווה. מה הרב אומר? למה לא שבת? סתם דוגמה. למה לא שבת? אתה אומר מקווה. נכון, אבל למה לא שבת? מה, השבת זה לא חשוב? חשוב. שבת או מקווה? הרב ישב, חשב, חשב, חשב. מה אמר לו? תגיד לה שתשמור רק מקווה. מה, אבל הרב, מה עם שבת? שבת, אותי ביני וביניכם, ברית עולם, זה, איפה השבת? שבת, כל אחד שומר לעצמו. אתה רוצה, תחלל. אתה רוצה, תשמור. אני לא אמרתי לך, תשמור, אל תשמור. אבל, מקווה, אם אתם לא שומרים, אתם חוטאים, אה? ביחד. שהיא לא תחתיא אותך. תגיד לה שתלך למקווה, ושהיא תהיה במקווה! תתפלל, השם יתברך, שהשם יתברך יתאר אותה מכל המחשבות. אומרים, הרב אלישיב, הוא חזר אליו הבחור הזה אחרי שנה, אמר לו, אשתי כבר חזרה בתשובה עם צניעות והכל בכל מכל כל. למה? מקווה מתאר מכל הדברים הטמאים שיש בעולם. מקווה מתאר את האישה מכל טומאה, וכמובן שגם גבר, כן? שיש לו... זה לא חובה לגבר, אבל לאישה זה מתאר אותה מהכל. אני אגיד לכם איזה מילה על זה. שאישה, היא נמצאת בימים האסורים שלה, יוצא מן התאומה. יוצא מן הדברים שהם לא טובים. שזה פעם אומרת התורה, את הפסוק הבא, ותהי נידתו עליו, שגבר נוגע באישה, לא רק אשתו, כל אישה, אז הנידה שלה הופכת להיות עליו. כל התומעה שלה קופצת על מי? עליו. ותהי נידתו עליו. אומרת התורה, ויחרטו הנפשות האלו. זה בפרשת החרמות, למה? זה מדובר שם על עונש של קרת. אבל שגבר ואישה חושבים שהם מקיימים מה שהם מקיימים ביחד, הם מתחברים, בלי קדושה וטהרה, להפך אומר הקדוש ברוך הוא, אני קורט ביניהם, אני רק מרחיק ביניהם. בגלל זה כל הדור הזה האחרון עכשיו מדברים כל מינה שנייה על גירושין. למה? מתרחקים. הנשמות מתרחקות אחת מהשנייה. אבל הרב, התחתנו, הייתי במקווה, כן, היית במקווה לפני 10 שנים, ל-15 שנה. אומרת התורה, כל חודש אישה צריכה ללכת למקווה, לטבול לטהרה שלה, לקדושה שלה, לשמירה, איך זה נקרא? טהרת הבית, טהרת המשפחה. למה זה טהרת המשפחה? כי זה שומר על המשפחה. שימו לב, כל מה שקשור באישה, בתארה, בקדושה ובצניעות, זה שומר על כל הבית. זה שומר על כל הקדושה, על כל התארה. אני יודע שיש אולי כאלה פה שחושבים, מה רב, אתה קצת מגזים, אתה זה, אתה פה, אתה שם.
למה אתה ככה, למה... אני לא מגזים. אני בא ואומר את מה שכתוב בתורה שלנו הקדושה. שהתורה אומרת שהקדושה הכי גדולה שבעולם זה הצניעות של האישה. תראו מה זה, תשאל כל אישה. היית מוכנה ש20 גברים, את תעברי, כולם מסתכלים, מה פתאום, נראה לך? לא, רק כמו שלא, לא, מה פתאום, נראה לך שמישהו זה? אבל שאת מעלה תמונה לא צנועה, או שאת מעלה סטורי לא צנוע, שאת מעלה זה שכולם ינסו לך לייקים וככה מוכרת את עצמך. עכשיו, אני לא מאשים פה אף אחד, לא פה ולא בבית גם. לא מאשים אף אחד, למה? כי זה נהיה הלך רוח של הדור. ואם כולם עושים את זה, אז הכל מה? הכל בסדר. לא, הכל לא בסדר. כי אומר הקדוש ברוך הוא, צאי לך ועקבי הצון. את חייבת לצאת מהצון הזה. אל תלכי אחרי הגויים. למה? ממי למדנו את זה? לא למדנו את זה. קדושה, בנות ישראל, זה רק של עם ישראל. בית יעקב, לכו ונלך. לא ללכת איפה שכולם, היום היא רוצה להיות כמו השחקנית הזאת, וכמו הזמרת הזאת, וכמו הזאתי הזאת. לא, ממש לא. הנה, לפני איזה שנתיים, יצא שיר. איזה שיר יצא? בוא תראה מה פספסת, בוא תראה. נכון? זה, השיר הזה, מצאתי בו רמז. הקדוש ברוך הוא בגיל 120 בשמיים יגיד לבן אדם, בוא בוא, בוא תראה מה פספסת, בוא. אם היית שומר על עצמך, אם היית שומרת על עצמך, בוא תראה לאיזה גדולות היית יכול להגיע. בוא תראה מה אתה פספסת עכשיו. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה, והיא אומרת לך בסרטון הזה, בוא תראה. זה הדברים הכי גרועים שיש בעולם. שבן אדם פוגם בעיניים שלו, הוא לא מבין איזה רע הוא גורם לעצמו. גבר. אני עכשיו אצל אנשים, אורל, עכשיו נעבור לגברים. חבור. תחזיק את הכיסא, בסדר? גבר שרוצה לאהוב את אשתו כל החיים, חייב לשמור על מה? על העיניים שלו. למה? אם הוא לא ישמור על העיניים שלו, אני אומר לכם את זה פה, קבל עם ועדה, הוא לא יאהב אותה בסוף. למה? כי הוא כל הזמן יראה משהו יותר יפה אולי, משהו יותר נחמד אולי, משהו יותר סבבה אולי. אשתו כבר תהיה אחרי לידה, 2, 3, כבר לא כמו שהיא הייתה בת 20. אז הוא מסתכל, ומסתכל, ועושה ככה, ומסתכל. ואם הוא לא ישמור על עצמו, אני אומר לכם את זה פה מפה, לעולם הוא לא יאהב את אשתו לעולמים. הוא יהיה רגיל בה, ובסוף, כמו שהגמרא אומרת, יהיה רגיל בה וקץ בה. אפילו היא תהיה מלכת היופי של ישראל. בסוף הוא יקוץ בה. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא פועל באותו רגע. הרב, אנחנו רואים שיש כאלה שחיים וזה. נכון. ומי אמר שהחיים שלהם מאושרים? תראה אותם, תראה אותם באינסטגרם, תראה אותם בזה, איזה אושר, איזה זה. ופתאום אחרי שנתיים, חדשות הבידור, היא התגרשה, זאת יצאה, זאת שמה וזאת שמה. הנה אני אומר לכם את זה פה, רציתי להגיד את זה קצת לקראת סוף השיעור. כל זוגיות שהיא מתוקשרת, סופה ללכת לאבדון. שתדעו לכם את זה. כל זוגיות שהיא מתוקשרת, סופה ללכת לאבדון. למה? יש עליך יותר מדי עיניים. ושיש עיניים, יש רכילות, יש השמצות, יש הכפשות, יש דברים קשים מאוד שאתה יכול לעבור. נסעת עם אשתך. למה אתה מצלם את זה? למה אתה מוציא לכולם את העיניים? נסעתי עם בעלך. קנית לי אשתך רכב חדש. קנית לי אשתך עכשיו רכב חדש. למה אתה מעלה את זה? עכשיו הוא היה איתך באיזה מסעדה. קטלנית. למה מצלם את השולחן? את יודעת שמישהי עכשיו יכולה להסתכל על זה ובעלה לא מוציא אותה? עשית לה בעוד בשלום בית. אז שלא תסתכל. מה עשית לא להסתכל? את מעלה את זה כדי שהיא תסתכל. את מעלה את זה ברצון. בגלל שיסתכלו ויעשו לך לייקים. למה את הולכת בחוסר צניעות? שלא יסתכלו, הרב. גם אתה אל תסתכל. נשמה, את הולכת ככה בשביל שיסתכלו. את לא הולכת... סליחה? מי אמר לא נכון? מי אמר לא נכון? מי אמר לא נכון? אני בחיים לא אצלה בשביל שיסתכלו, אני לא מסכים.
רוצה לראות משהו? שאת מתלבשת עכשיו ליציאה. כמה תמונות יש לך שצילמת את עצמך? זה לא סתם! זה בשביל שתבררי, ועוד ברור, ועוד ברור קטן, ואת מוכנת מה שנשאר, ואחרי זה את מעלה את התמונה הייחודית. שיצאת בה הכי יפה, דופה, עושה בו איזה פילטר טוב, שמה איזה שפם פה, יונית פה, מתייגת ושולחת אותו. 950 רק בחודש האחרון. תראי, בגלל שאני מעורה עם כולם, ואני רוב האנשים והחברים, אין לי תלמידים, תלמידים יוגה בגיל 120, זה אנשים צעירים שאני עושה להם שיעורים, אז אני מעורה בכל מה שקורה. לעבוד עליי אי אפשר. אז את לא, בסדר? אבל כמה כן. לא, ברור ש... כמה כן. כמה פעמים מתלבשת למכון כושר והיא רק עושה תמונה והיא לא הולכת למכון כושר. יוצאים לריצה, עושה ככה ולא הולכת לריצה. היא לא הולכת לריצה. היא לא, מה פתאום, בכלל אחרי עשות הכל בתוך הפוך. עם המזגן. בוא נגיד שהשיעור הזה הוא לא עלייך, בסדר? כמו שמת על בוסי בתקווה ישב לפרוש. בוא נגיד לכם איזה סיפור, תקשיבו טוב, איזה מעשה. תקשיבו איזה מעשה. אני מקור ראשון, אז תקל עליי ככה. אני מקור ראשון. בואו תקשיבו איזה מעשה יפה. לפני 9 שנים בערך, אולי קצת יותר, הבית שלנו התחיל ככה להתחזק גם במצוות, גם בצניעות, גם בשבת, בכל היוצא בזה. אז אשתי אמרה לי, תשמע, יש איזה מישהי שהיא מוכרת בגדים צנועים, אני רוצה אחת לקנות. אמרתי לה, אין בעיה, ספרה. איפה זה נמצא? אמרה לי, ביבנה. אמרתי לה, אין בעיה, בואי הולכים. טוב. הנעתי את האוטו, נסענו ליבנה, הגענו. זה היה לא זוכר בדיוק איפה זה, אבל זה היה בעזרות עשייה השן של יבנה. עלינו, אני זוכר, זה היה בקומה השנייה. הגענו, אני רואה מעצבת אופנה, שירלי אוסדון. טוב. אני המתנתי בחוץ, כי זה מקום של נשים, אתה לא יכול להיכנס, אז יש את הספה. הספה זה הספה של המשלמים. שם שמשבים כל מי שמשלם. עכשיו הייתי שם עוד מישהו, גם הוא משלם. יום רדע. יושבים, קצת דיברנו בעברי תורה וזה. הגיע את התשלום אחרי 45 דקות בערך, אז היא קוראת לי, אומרת לי, בוא, צריך... לראות. כן, אז באתי. ואז ראיתי את בעלת החנות. אמרתי, אני חייב לשאול אותה משהו. תראה, אני יכול רגע לשאול אותך שאלה? היא אומרת לי, מה? את שירלי אוסדונה, המעצבת. אמרתי לה, אני יכול רגע לשאול אותך שאלה? היא אומרת לי, כן. אמרתי לה, תגידי לי רגע. שעליתי במדרגות, ראיתי כל מיני תמונות על הקיר, לא יודע, צנועות, לא צנועות, מה זה? זה פעם היה פה משהו לא צנוע במקום הזה? אמרתי, שאלת שאלה טובה, אני אענה לך. אמרתי לה, אתה רואה פה את כל המקום הזה? אמרתי לה, כן. אמרת לי, פעם הייתי, בוא נגיד, פעם הייתי עושה פה דברים לא צנועים. הייתי מוכרת, היא אומרת לי, סמלה, 15 גרם, 20 גרם, לא שוקלת. סמלת ערב פשוטה ב-550 שקל, 700 שקל, סכומים. היא אומרת לי, היום אני מוכרת פי 6, פי 7 בד ב-120, 140, 150 שקל סמלה. אמרתי לה, אני יכול לשאול אותך שאלה? היא אומרת לי, מה? אמרתי לה, אבל למה הפכת את זה? למה פתאום? אמרתי, היא אומרת לי, שאלת עוד שאלה טובה. ראיתי שהיא מתחילה לבכות, אתה שומע? אומרת לי, אני כבר חוזרת, יהיה לך ההורמונים של ההיריון שלה הייתה אז בהיריון. אמרתי לה, אמרתי משהו לא בסדר, משהו ככה? היא אומרת לי, לא. נגיד לך מה, פעם אח שלי היה השותף שלי פה והוא היה זה שעושה את כל התפירות, הוא היה התופר, הוא היה זה שעושה לי את כל הקולקציות. ויום אחד לא עלינו, הוא קיבל איזה חיידק, הוא נכנס לבית חולים, קיבל זיהום ונפטר, צעיר.
אומרת לי, זה שבר את כל המשפחה, זה גם שבר לנו את כל העסק, היינו שותפים, אני, אחי, ויש לי עוד אח פה, השתבח שמו לעד, והיה לנו מאוד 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 קשה, היינו עושים בשבילו שיעורי תורה ופה, והייתי ממשיכה, המשכתי. התחזקתי, אבל המשכתי. ואז היא אומרת לי, יום אחד הוא בא לי בחלום, בלילה, אומרת לי, אני לא אשכח את זה אף פעם, הוא בא לי בחלום בלילה ואמר לי, שירלי, את לא יודעת מה את עושה ככה במילים האלה. אומרת לו, מה אני עושה? נראה לי שהשם שלו זה היה יצחק. מה אני עושה? שירלי, אני מבקש ממך להפסיק למכור בגדים לא צנועים. אני מבקש ממך, את לא יודעת מה את עושה פה בשמיים. תפסיקי למכור בגדים לא צנועים. היא אומרת לי, תקשיב טוב, קמתי בבוקר, לקחתי את כל הסחורה שלי במעל מיליון שקל, ומחרתי את כל הבדים ועשיתי את הכל, והפכתי להיות שירלי אוסדון בגדים צנועים בלבד. ושברתי את כל השוק, אז, דעה זה היה. ומחרתי למלא חנויות, וכולם באו לקנות, וכולם עשו מזה. אתם יודעים, אני שאלתי את עצמי אז איזו שאלה, אני גם בלי שום קשר אליה, למה בן אדם צריך לעבור כאלה דברים קשים כדי להבין שזהו, שדי, שכבר אי אפשר יותר להמשיך עם מה שעשינו עד היום, שחייב לשפר את המעשים שלנו, שחייבים להבין, הגוף הזה זה רק של בעלי, הגוף הזה זה לא של אף אחד אחר, אף אחד יכול לגעת בי, אף אחד יכול לנשק אותי, אני לא הגווניה של אף אחד, בשוק מותר לגעת במה שרוצים, וגם זה לפעמים אסור. אבל גוף של בן אדם, גוף של אישה, אומרת הגמרא, שכל הנותן עיניו במה שאינו שלו, במה שלא שלו, מה שמבקש אין נותנים לו, ומה שבידו לוקחים לו. יושבים עכשיו, מסתכלים במה שמסתכלים, הוא רוצה את זה, הוא רוצה אותה. אומרת הגמרא, גם מה שיש לו לוקחים לו. ומה שהוא רצה לא נותנים לו. למה אתה נותן עיניים במה שלא שלך? אני אומר לכם, לפעמים היום, יש אישה, יש לו שני אירועים. שני אירועים בשבוע. אחד בראשון, אחד בקריות. טוב, חיסים לאחת. תלבשי אותה בראשון, בקריות! אף אחד לא מכיר אותך. לא, מה פתאום? היא צריכה שמלה גם לראשון וגם לקריות. למה? אם תהיה מישהי מהאירוע בראשון, אם היא תראה אותי בקריות, מה זה יהיה? מה זה תגיד? שימו לב. תראו לכם, אומר בעל התניה, דבר מאוד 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 גדול, שהבן אדם חייב לחשוב מאיפה, לא מהלב, מהשכל. בן אדם חייב להבין מה נכון, לא מה טוב. טוב זה יצר הרע גם. למה? הטוב יושב על הלב לפעמים. אבל מה נכון לי? לא מה לא טוב לי. אומרת הגמרא, ואמר רבי יצחק, אין הברכה מצויה אלא בדבר הסמוי מן העין. אתה רוצה ברכה? תצניע. קנית משהו עכשיו? תצניע. אל תספר את זה לכולם. עשית משהו עכשיו טוב? אל תגיד את זה לכולם. אל תגיד את זה לאף אחד. אתה רוצה להגיד משהו? תגיד לשם יתברך. הוא ישמח במה שיש לך. אין דבר, אין הברכה מצויה אלא בדבר הסמוי מן העין, שנאמר יצב איתך את הברכה באסמך. מה זה באסמך? מאחורה. בדבר שהוא סמוי מן העין. אתה רוצה ברכה בחיים? אתה רוצה שיהיה לך הרבה ברכה? תצניע. כמה שיותר תצניע, יהיה לך מה? יהיה לך בזה ברכה גדולה. ואומרת התורה, אין היצר הרע שולט, אלא במה שעיניו רואות. למה אתם חושבים שיש היום כל כך הרבה? יש היום הרבה שפע, בן אדם שבא ומחפש הרבה שפע, הרבה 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 דברים. למה? כי הוא רואה. פעם, סבא וסבתא שלי, הם משני הצדדים, היו חיים בצניעות. למה? לא היה מה לראות. אבל כשיש מה לראות, אומרת הגמרא, אין יצר הרע שולט, אלא במה שעיניו, מה? רואות. לא היה גם כל כך להראות. לא, מה זה? לא היה גם כל כך איך להראות. לא היה כל כך להראות, לא היה מה לראות. כל אחד היה מסתפק במה ש... כל אחד מסתפק במה שיש לו. לתקנים מה ש... בדיוק. לא הולכים לקחת איזה עצות אחיתופל עכשיו. מאיזה חברה, מאיזה מישהי. אני אומר את זה להרבה הרבה, הרבה אנשים. יש לך בעיה בבית עם אשתך? יש לך איזה בעיה בבית עם בעלך? תסגרו את זה בבית. לא יודעים.
לא להגיד לאמא, למה אמא הולכת לישון עכשיו, שיש בעיה איפה עם הבן שלה, עם הבת שלה, שטוב לה איתו, היא לא מספרת לה, מי, זה טוב לי איתו, לא, שרע, באים לספר. וזה גם אולי גם המקום לבוא ולהגיד את זה שאבא ואמא זה לא חברים. אבא ואמא זה אבא ואמא. אבא ואמא זה אנשים שהם הכי לא קשורים לחברים. הוא יכול להיות חבר שלך אבא, אתה לעולם לא יכול להיות חבר שלו. למה? ברגע שעברתי להיות חבר שלו, אין ביניכם יותר דיסטנס. שאין דיסטנס, אין בושה. אין בושה, אין כבוד. צריך שיהיה דיסטנס. צריך שיהיה משהו שעוצר. למה? נתחיל לדבר איתך כמו חבר. הקדוש ברוך הוא אמר שדבר כזה צריך שיהיה כבוד. אתם יודעים איך התורה דאגה לכבוד של ההורים? אתם יודעים איך? הקדוש ברוך הוא אמר את זה. בתורה שלו, הקדושה, שערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. זאת אומרת, הגמרא אומרת שערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אסור לך לראות את אמא שהיא לא צנועה, אסור לך לראות את אבא שהוא לא צנוע. לפעמים אני שואל הרבה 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 אנשים, איך אתה מסתובב ליד הילד שלך ככה? או שאתה לא צנוע. למה? אתה מראה לו שאין בושה. שאין בושה גם, אין כבוד אחרי זה. כשאנשים לוקחים, מתקלחים הילד, חד שלום, כן? זה אסור. למה זה אסור? כי שאין בושה, אין כבוד. שיש בושה, יש כבוד. שיש אבא פה, הילד פה, הבן פה, יש כבוד. זה דבר שהוא נצרך והוא מאוד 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 חשוב. אומרת הגמרא, ליבה ועינה, הלב והעיניים, תרי סרסורי דעבירה. שניהם הסרסורים של העבירה. כשהעין רואה, הלב מתחיל לחמוד. היא רואה עכשיו איזה משהו יפה אצל חברה שלה, היא רוצה גם. היא רואה עכשיו שבעלה לקח את חברה, היא רואה עכשיו שהבעל לוקח את אשתו למלדיבים, מה היא רוצה? היא רוצה גם. למה? כי למה? כי תרי סרסורי דעבירה. העין רואה והלב חומד, אבל שמאדם שומר על עצמו ושומר על העיניים שלו מכל מיני דברים, אומרת התורה, זה דבר שנשמר מהכל. תדעו לכם שלאחרונה, אולי בחצי שנה האחרונה, יש הרבה בנות ישראל קדושות שקיבלו על עצמם צניעות. ואני עשיתי על זה גם שיעור שלם, וגם עשינו על זה, זה שתי תקצירים, אני חושב, שהדבר שקרה מעל עם ישראל גזרות קשות ורעות, זה שבנות ישראל קיצו את עצמם, גזרו את כל הבגדים הלא צנועים שלהם, גזרו את הכל, ושהיא גזרה את הבגדים הלא צנועים, היא גזרה מעם ישראל גזרות קשות ורעות. כבר דיברתי על זה באיזה שיעור. אבל אני רוצה להגיד משהו למי שקיבלה על עצמה כבר הצניעות. אם קיבלת על עצמך צניעות, תקבלי על עצמך עד הסוף. למה אני אומר עד הסוף? כי ברגע שבת ישראל מקבלת על עצמה צניעות והיא הולכת לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל עם שסע מלמעלה עד למטה בחצאית, אני אומר לכם שיהיו חלק מהרבנים שיגידו לה שימי מכנסיים, אל תלכי ככה. כי אם רואים את הכל, אז מה זה שווה הצניעות? והיא חושבת, ואני אומר, הכוונה שלה רצויה, מעשיה לא רצויים. הכוונה שלה להצטנע זה טוב, אבל אם את כבר מצטנה, תצטני עד הסוף. תעשי כבר משהו כמו שצריך. לא חצי. ללכת לאיזה רבנית קדושה, שתדריך אותך מה לקנות, מה לא לקנות. לפי ההלכה, לא להחמיר. מי שמחמיר הוא חמור, לא צריך להחמיר. צריך ללכת איפה שצריך. צריך ללכת מה שצריך לעשות, כתוב בהלכה. לא להבליט איברים, חס ושלום. שאף גבר לא... אנחנו לא רואים את זה פה. אנחנו לא רואים את זה עכשיו. אבל שבן אדם הוא לא יודע את זה. אחד, היא מחתיעה אותך. שתיים, אם היית יודעת שאת מחתיעה אותו ומה שעושה בשבילו, אבל הרב שלא יסתכל. אמרנו את זה כבר. את עושה את זה בשביל שהוא יסתכל. בת ישראל זה קודש. בת ישראל זה קודש קודשים. ואם מי שכבר קיבלה על עצמה להצטנע ולהתחזק, זה בדבר הזה של הצניעות. זה הדבר הכי קדוש שיש בעולם. הכי קדוש שיש, וזה מביא את הברכה הכי, הכי, הכי גדולה שיש.
הסיבה לגירושים היום חד ושלום זה שמסתכלים על הדשא של השכן הבחוץ, מסתכלים כל הזמן רק על הבחוץ. הסיבה אולי הכי קריטית היום לגירושים, מספר אחת לפחות, זה שמסתכלים על הבחוץ. רואים שבעל הוא לוקח את אשתו to the London, to the shopping, לוקח אותה והיא יוצא לה העיניים. למה? אחד, מישהו פרסם, שתיים, היה מישהו שראה גם. וזה מספר אחת לדבר הזה של הגירושים. בגלל זה אני אומר להרבה אנשים, אל תפרסם דברים שאחרי זה אתה יכול להתחרט עליהם. הצלחה בניסוי זה לסגור את האינסטגרם. לסגור, כן, לסגור, נכון. נכון. אמרתי את זה כבר, כל זוגיות... מה זה, מה זה? מה, מה, מה אתה אומר? הוא מודק אותי. מודדי לו על התמונה מ-2017. באמת? הוא מודק אותי. לסיום אני אגיד לכם שלא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל, כל זוגיות שהיא מתוקשרת, דהיינו היא מופצת ברשתות החברתיות, גוררת עימה המון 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 ביקורות ואין סוף הכפשות ורכילויות וביקורות ודברים היומים שלאף זוג אין כוח ואין את היכולת להכיל את זה. ולא בכולם ולא ברובם, זה אחד הדברים שמביאים על הזוג הזה גירושים בסוף. למה? כי אתה מכניס אולי חצי מהמדינה לסלון שלך עם כל מיני וידאוים ולאוטו שלך ולרכב, אתה מספר כל דבר שאתה עושה ואת מספרת כל דבר שאת עושה עם בעלך ומעלה תמונות ועושה הרבה דברים שזה לא נכון בכלל לעשות את זה. כשאני אומר צניעות, אני לא מדבר רק על צניעות מבחינה של האישה או של הגבר. כשאני אומר צניעות, זה תשמור על הדברים שאתה עושה אותם בצניעות. תהיה בן אדם ענוותן. אל תספר דברים ואל תפיץ דברים שאתה עושה אותם, כי אחרי זה יהיה בזה תשלום גדול. ותשלום מאוד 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 כבד על החיים שלך, לא על חיים של אף אחד אחר. בגלל זה אני אומר להרבה מאוד אנשים, אתה רוצה ברכה? אין הברכה השרויה, אלא בדבר הסמוי מן העין. תשים את הדברים האלה בצד. עשית עם הילד שלך ערב, אל תראה את זה לכולם בכל הרשתות ובפייסבוק. כי יש הורים שאחד אין להם ילדים. שתיים, יש אבא אחד שלא לקח את הילד שלו כבר 10 שנים לערב כזה. אתה עושה בזה הרבה יותר רע מאשר אתה חושב שאתה עושה בזה טוב. הדבר הזה שנקרא רשתות חברתיות זה השקר הכי גדול בהיסטוריה. מופצים שם 90% מהיום, אם לא 100%, רק שקרים על הבן אדם. כי את הדברים שעובר עליו, הרעים, אולי הוא לא מפרסם. אבל את המגרעות שלו, הוא לא מפרסם אותם. הוא מפרסם רק הצלחות. למה שתחשוב שאני מה? שאני רק מצליח. אבל זה השקר הכי גדול שיש בעולם. בגלל זה אני אומר לכם, אף פעם אל תפיצו דברים שיכולים לסבך לכם את החיים. בטח שלא דברים שצריכים ברכה. כי אין הברכה נמצאת ושרויה אלא בדבר שסמוי מן העין. אומר רבי נחמן, הקדוש ברוך הוא רוצה שנפרסם רק את שמו בעולם. לא אף אחד אחר. בטח שלא את עצמך. מי שרוצה לפרסם את עצמו, אני אומר לכם מפה, הוא בן אדם מאוד גאוותן. הוא רוצה שתמיד ירימו לו. למה הוא רוצה להיות איפה? גבוה, בפסגה. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אם יש לך רשתות חברתיות, תפיץ בהם איזה דבר תורה יפה. תפיץ את התורה של השם בעולם. תעשה דברים שיסמכו את הקדוש ברוך הוא. יש לך מלא עוקבים, תנצל את זה. למה? לשם יתברך. כי מה שהקדוש ברוך הוא רצונו זה שנפרסם את שמו בעולם. ולא אף אחד אחר. יצב אדוני איתך את הברכה באסמך או בכל משלח ידיך. מה זה באסמך? בדבר שהוא סמוי מן העין. קהל הקדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי, ואני שמח ממש שהגעתי היום לפה לבית הקדוש הזה של בני משפחת גרשון, שהשם יתברך ישלח להם ברכה, הצלחה בכל מקום כל. ותודה רבה גם למי שתרם את הצילום ואת העריכה שיש לנו פה היום, שהוא רוצה לשלם בעילום שם, אבל כל ההקדשות שלו
יופיעו פה היום על המסך בעזרת השם, ושהשם יתברך ישלח ברכה והצלחה לכל חיילינו, וישיב אותם הביתה בריאים ושלמים בגופם, ברוחם ובנפשם בעזרת השם, ושיהיה להם תמיד ברכה והצלחה, ושכל החטופים יחזרו הביתה בריאים ושלמים, גם בגופם, גם ברוחם, גם בנפשם בעזרת השם, ושימהר אותם השם יתברך לחזרו ויחזרו בשלום לבית שלהם ולמשפחות שלהם, שאין דבר יותר גרוע מזה מלהיות בשבי הנורא הזה, ושהשם יתברך ישלח ברכה והצלחה לכל העם הזה, העם הקדוש הזה, שבזכות השיעור הזה היום שעשינו אותו על כל הקדושה וכל הצניעות, שזה יהיה מגנה ומצלה בעזרת השם לכל העם הזה, ושיתחזקו ממנו כל בני ובנות ישראל, ושיהיה הצלחה לכל היושבים פה וכל הקהל הקדוש הזה בעזרת השם, ושנזכה בעזרת השם לביאת הגואל במהרה בימינו, אמן ואמן. שוב תודה רבה לכל מי שטרח, עזר ותרם היום את כל הצילום ואת העריכה שיש לנו פה היום, ושיהיה לו ברכה תמיד בכל מכל כל, ושיהיה לו שפע רוחני וגשמי גם יחד בעזרת השם, ושיהיה ברכה פה לכולם, ושנזכה תמיד לבשורות טובות, ישועות ונחמות בעגלה וזמן קריב, ונאמר אמן. רבי חנה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.